כל ברכה שאין בה הזכרת שם ומלכות אינה ברכה, ואם דילג שם ומלכות יחזור ויברך. ויש אומרים שאפילו לא דילג, אלא תיבת העולם לבד צריך לחזור ולברך, שמלך לבד אינה מלכות. ויש חולקים, ולעניין הלכה ספק ברכות להקל ואינו חוזר לברך, וכן אם אמר שם אדנות ודילג תיבת אלוקינו, ושאמר תיבת אלוקינו ודילג שם אדנות, יצא בדיעבד ואינו חוזר או מברך. אסור לברך או להוציא מפיו הזכרת השם בגילוי הראש, מכל שכן שאסור להתפלל תפילת 18 בגילוי הראש, ואף שלא בשעת התפילה אין ללכת 4 עמוד בגילוי ראש, ואף אם אינו הולך אסור לשהות שהוא מהלך 4 עמוד בגילוי ראש. ויש אומרים שהוא איסור מעיקר הדין, ויש אומרים שאינו אלא ממידת חסידות, ואף על פי שכן הוא העיקר, מכל מקום בזמן הזה יש להחמיר בזה יותר, כי כיסוי הראש מעיד על שייכותו למחנה שומרי תורה ומצוות, ולא להפך חס ושלום. ואכן כל מי שהוא ירא שמיים צריך להיזהר לכסות את ראשו כשהולך ברשות הרבים, שיהיה היכר בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו, ויש בזה יותר ממידת חסידות. והכיפה שעל ראשו של אדם ירא שמיים היא לסמל ולמופת שהוא שייך למחנה הדתי ומורה שמיים עליו. מי שהולך בגילוי ראש עד רבה יש בו משום מראית העין שיחשדוהו שהוא אדם חופשי הפורק עול מלכות שמיים מעליו. אם אין לו כיסוי ראש לא מועיל ליתן את כף ידו על ראשו במקום כיסוי ראש, אלא ימשוך השרבול והניח היד עם השרבול על ראשו ויברך. ויש מי שכתב שאין צריך למשוך השרבול, וגם אם מניח זרוע ידו על ראשו מועיל כדי לברך, ואין הוראה זו נכונה לדעת רנה בית יוסף. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.